הייתה פעם מבדנית, ולא הגיעה למקום שהיא רוצה שהבת שלה תגיע. האחרת, עם הרקדנית, עם הפרימה ביירית הקודמת שלה, של הלהקה, שמשחקת אותה דרך כלל וינונה ריידר, בטייק על עצמה, כי וינונה ריידר עד לא מזמן, עד לא מזמן, הייתה נטלי פורטמן, זה עולם הקולנוע, אבל מי זוכר אותה? אז יש את אמא שלה, יש את הביילרינה הקודמת, ויש את הביילרינה שהתקבלה יחד, שהתקבלה לא מזמן ללהקה, והיא מאיימת עליה. למה היא מאיימת עליה? כי בדרך כלל, באדם הברבורים, יש שתי רקדניות, אחת משחקת את המרוקדת את הברבור השחור, ואחת את הברבור הלבן. והכוריאוגרף שמשחק אותו ויזן קצר בסרט מבקש ממנה לרקוד את שניהם. אבל אין לה את זה, היא לא רוקדת את הברבור השחור, היא יותר מדי ברבור לבן. והיא, זאת החדשה, היא הברבור השחור. היא לא צריכה להתאמץ בזה. הקטע האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה הסיסי במיוחד, עומד עוסק בכמה דברים בתוך אותו קטע, ושתדחו לנו אותו למרות הסאונד החלשלוש. אחד, המתח שקיים תמיד בכל להקה, בין הלהקה לאינדיבידואל, בין הסולן ללהקה. שתיים, יחסים, זאת שבאה עכשיו מקרוב, זאת שעומדת לצאת החוצה. שלוש, כוריאוגרף, להקה. ואני רוצה להראות לכם את הסרט, שהוא סרט המחול, שהוא הברבור השחור של סרטי המחול. סרט של פול ורהובן, שידוע יותר בתור במאי של רוקוקופ, למשל, או יוצאים בסיסי, יש לו סרט בי-מובי נפלא, בי-מובי אבל, שנקרא שוגר, נערות שעשויים. בי-מובי זה סרט סוג בית. אוקיי, אבל יודעים מה? תזמין אותי פעם להצעה אחרת, תספר לכם מה זה, מה זה בי-מובי בקולנוע. זה סיפור מרתק, אוקיי? בואו נראה רגע מתוך שוגר. לא תהיה לנו מה השנה, אז אני אקרא לכם. עלילה הסרט מתרחשת בלאס וגאס, כאן שמועלים את כל המופעים הגדולים האלה בקזינואים. וגם שם, מסתבר, יש פרימות ביילרינות, ויש אלה שהחליפו אותם מתישהו. Thank you.